שבוע טוב ללקוחות ונוס פיננסיים, שבוע טוב לכלל העוקבים ושבוע טוב כמובן לכל עם ישראל. אני רוצה לעבור איתכם בקצרה על ה-S&P 500, המדד המרכזי בעולם, 500 החברות הגדולות ביותר בארצות הברית, מדד מאוד פופולרי גם בישראל. אני רוצה לעבור עליו ולהראות לכם איך המדד נראה כרגע ברמה הגרפית, ולא פחות חשוב גם לעבור על הדולר שקל. רובנו שמשקיעים ב-S&P 500 לא מגדרים את המטח, ולכן לעלייה ולירידה בשער הדולר יש משמעות מאוד חשובה על התשואה שלכם. אז נעבור ממש בקצרה. S&P 500, כל נר כאן מייצג שבוע ימים של מסחר, ואנחנו רואים משהו שהוא מאוד מאוד פשוט. המדד קבע שיא סביב 6,100 נקודות, קצת יותר מזה, אבל אנחנו אוהבים לעגל לרמה הנכונה. אז 6,100 אזור שנקבע בו שיא, ואנחנו רואים שיש קושי לחצות אותו כלפי מעלה. במשך 3 שבועות המדד מנסה לחצות כלפי מעלה ולא מצליח, ומגיעים מוכרים. עכשיו אנחנו רואים שברמת התנודתיות השוק יותר תנודתי ברמה היומית, אבל סך הכל ברמה השבועית ירידה קלה של 0.2%, לא משהו שצריך להלחיץ אותנו מדי. מה שכן, הגעת המוכרים פה יכולה ליצור איזושהי תנודתיות קלה, אולי תיקום קטן למטה, אבל כשאנחנו מסתכלים על הטווח הארוך זה באמת לא משהו שמשנה. אנחנו יכולים לומר שאכן אנחנו לא באותה מגמה של 2023 של עליות שערים חדות עם תיקונים קלים באמצע, אנחנו יותר הולכים הצידה. למשקיעי טווח ארוך מן הסתם זה לא אמור לשנות. משקיעים לטווח קצר בינוני כן צריכים לשים לב שבאזור הזה זה אזור כרגע של מימושים. לא הייתי ממליץ לבצע שינויים כרגע, אלא לחכות ולראות בירידה לאזור 5,800. זה כבר ירידה שיכולה להיות מעניינת לחיזוק. כמובן אני מדגיש, אין פה המלצה אישית, כל אחד בהתאם לתיק שלו ובהתאם לצרכים שלו. ולא פחות חשוב לראות באמת את השקל דולר, כי השקל דולר נראה בצורה גרפית מאוד מאוד מעניין. במשך שנה שלמה המדד מדשדש 3.55 למטה מגיעים קונים, 3.8 מגיעים מוכרים. אנחנו רואים את זה פעם אחרי פעם אחרי פעם. היום המטבע נמצא ב-3.55 שוב, ואנחנו רואים במשך 3 שבועות שיש ניסיון של קונים להגיע פה, עדיין לא משהו שהוא מאוד מאוד חזק. אנחנו כן רואים שיש איזשהו גל של מוכרים שמגיע למטבע, אבל אנחנו נצטרך לראות מה קורה כאן. בהחלט אם המדד מתייצב מעל 3.55, אני רואה אותו הולך חזרה ל-3.8 בטווח של מספר שבועות כלפי מעלה, שבירה של הרמה הזאת כלפי מטה, ונראה את הדולר ממשיך לגבוה שפלים וכמובן לפגוע לנו בתשואה של ה-S&P 500. אז בגדול, אם אנחנו נצטרך לסכם, אין יותר מדי שינויים כרגע. אנחנו רואים הליכה הצידה ב-S&P 500. לעומת זאת, רק שתדעו, הבורסה בישראל עם עליות שערים יחסית חדות, מאוד מאוד מעניינת. אנחנו צריכים תמיד לבחון את הצרכים שלנו, לכמה זמן ההשקעה שלנו, ובהתאם לזה גם לקבוע את התמהיל תיק הנכון ביותר עבורנו. עד כאן הסקירה על ה-S&P 500, נתראה בסקירה הבאה.